מה המצב, בני אנוש? תגיד לי, אתם יכולים להסביר לי איך זה תמיד, את הכובע שאתה אוהב תמיד אתה תאבד אותו? כאילו איך? הדבר שאיבדתי הכי הרבה פעמים בחיים שלי זה כובעים. ממש, אני זוכר כובעים, ולזמן קצר היה לי כובע ממש יום יומיים הלך לאיבוד. זה לא היה איתי יום יומיים, אבל קרה לי פעמיים עם כובעים שהיה לי אותם יום יומיים והם פשוט הלכו לי לאיבוד. כובעים שאהבתי פשוט נעלמו, עד היום לא מצליח להבין את הקרמת כובע הזה. אז הלך לי לאיבוד עכשיו גם כובע, הייתי בשוק, קניתי כמה דברים, הורדתי את הכובע, שמתי אותו בכיס של ה... לא יודע איך קוראים לזה, אפודה, זה לא אפודה, בזה, שמתי זה בכיס של זה פה בצד. אני מגיע לעבודה, no cover man, no cover. עכשיו אני with a קרחת צריך לנסוע על הבייסיקל ו-I have no cover, וזה קר. ואני מה קורה פה לאנשים בלי שערות על הראש, זה לא פשוט, לא בקיץ ולא בחורף. Oh yeah, פרישת שלום, בשורות טובות, שיהיה סופש, פצצה, רגוע ללב, רגוע ללב, שנירגע כולנו. אני מאחל לכולנו להירגע ולנשום עמוק ולהיות במצב של שלווה ונחת, בלי שאיפות ובלי תקוות ובלי ציפיות ובלי כלום, לקבל את כל מה שקורה ולהיות שמחים בזה. Oh yeah.